סובס פרק שלישי, דף חופטס אלו נערות שיש להן קנס. אנחנו מדברים על הקנס שאם אדם אונס אישה, אונס נערה, אז התורה אומרת ונתן לאבי הנערה חמישים כסף. אז כמובן שאם היא נערה רגילה וקשרה הוא צריך לתת לה חמישים כסף. והמשנה הבאה לחדש. אלו נערות שיש להן קנס הבעל הממזרת שלמרות שהוא לא יכול לקיים בה את הפסוק ולא תהיה לאישה בכל אופן יש קנס ועל הנתינה נתינה רש"י אומר שהם מן הגבעונים והיא אסורה על הקהל דוד גזר עליהם כך רש"י אומר רבנו תם אומר שזה דאורייתא, יש בהם לאו שלא תתחתן בם. ועל הכותית, כותית זה כאלה שהתגיירו, גיור לא אמיתי, ראשי גרי עריות, אז יש בהם לאו שלא תתחתן בם. אז אלו נערות שיש להם קנס הבא על הממזרת ועל הנתינה ועל הכותית. עכשיו, מתי הוא חייב? רק אם הוא אנס נער בתולה. אבל אם היא לא בתולה, הוא לא חייב. בכל אופן הבא על הגיורת ועל השבויה ועל השפחה שבדרך כלל הם בחזקת שהם כבר לא בתולות אבל כאן הם נבדו, שנבדו ושנתגיירו ושנשתחררו פחותות מבנות שלוש שנים ויום אחד שאז הם ודאי בתולות אז הוא גם חייב קנס הבעל אחותו למרות שזה איסור כרת והבא והלאחות אבי והלכות אמו והלכות אשתו והלשת אחי, והלשת אחיו, אחי אבי כל אלה הם כרת, הם לא מיתת בית דין. ועל הנידה, יש להם קנס, אומרת המשנה, אף על פי שאין בי כרת, אין בהם מיתת בית דין. אם הוא היה בעל מישהי שיש בה איסור מיתת בית דין, אז הוא היה פטור מקנס, כי כיוון שהוא נענש במיתת בית דין חמורה, יש לנו כלל של קום ליה בדרה במיניה. אבל כשהוא עובר איסור כרת, לא אומרים קום ליה בדרה במיניה, והוא חייב לשלם. ככה דע, דעת המשנה שלנו. הדבר הראשון, הגמרא שואלת, מה הכוונה? אילו נערות שיש להן קנס, הנה נערות פסולות, איתלו קנס, כשרות לא? מפרשת הגמרא, אחיקה אמר, אילו נערות פסולות שיש להן קנס, הכשרות בוודאי יש להן קנס, הבא על הממזרת ועל הנתינה והלקוטית. או, עכשיו המשנה אמרה נערות, נערה אין קטנה לא? מה מנתנה, מי זה התנה הזה שסובר שלקטנה אין קנס? אמר רב יהודה, אומר רב זה, התנא רב מאירי, דתניא, הקטנה, מבת יום אחד, ועד שתביא שתי שערות, יש לה מכר, אבא שלה יכול למכור אותה, ואין לה קנס. מאז שהיא מביאה שתי שערות והגיעה לרמת נערה, הוא כבר לא יכול למכור אותה. ומשתביא שתי שערות ועד שתיבגר, יש לה קנס, ואין לה מכר, דברי רב מאיר. זאת אומרת, נגיד ככה, שלושה שלבים. שלב ראשון זה קטנה, זה עד שהיא תביא שתי שערות. שלב שני זה מהרגע שהיא מביאה שתי שערות עד שעוברים שישה חודשים, זה נקרא שלב נערה. הוא כבר לא יכול למכור אותה, לאמה עברייה, ויש לה קנס. אחרי שעברו שישה חודשים יש לה שם בוגרת, ואז גם אין לה קנס. שהיה רב מאיר אומר, כל מקום שיש מכר היינו כשהיא קטנה אין קנס, בכל מקום שיש קנס אין מכר. חכמים חולקים עליו, החכמים אומרים, קטנה מבת שלוש שנים ויום אחד, ועד שתיבגר, היינו גם קטנה וגם נערה, יש לה קנס. אז אני חושבים, מה, קנס אין מכר או לא? הוא לא יכול למכור את ביתו הקטנה? את אמרה, לא. היי אף קנס במקום מכר. נכון שהוא יכול למכור את ביתו מבת יום אחד אז למה פה אמרו מבת שלוש שנים ויום אחד? בגלל שמתייחסים גם לקנס קנס יש רק מבת שלוש שנים ויום אחד טוב אז הבנו את הפירוש במשנה עכשיו הגמרא דנה בעצם הדין מה המשנה אמרה? שהממזרת והנתינה והכותית יש להם קנס ועל לבני קנסן הינו? ועמי? למה באמת? הרי בפסוק כתוב יקרי כאן ולא תהיה לאישה, שהוא צריך לשאת אותה לאישה. ואנחנו יודעים, דווקא אישה הראויה לו, לא, אפשר, אדם לא יכול לשאת ממזרת, אז היא לא בפרשת קנס. אמר איש לוקיש כתוב שלוש פעמים בפסוק נערה. נערה, נערה, הנערה. רש"י מביא באונץ כתוב, כי ימצא איש נערה בתולה. אחר כך כתוב, ונתן האיש השוכב ימה להביא הנערה. אז יש כאן, ה מיותרת, הנערה. אז זה שלוש דרשות. אחד לגופי, היינו לקשרה, וכד להתויה חייבי להבין שגם להם הוא נותן קנס, וכד להתויה גם חייבי כריתות. רב פופה אמר, לא מהפסוקים נערה אלא בתולה, בתולות, הבתולות. כתוב יחיפתי איש, בתולה. פסוק אחר כתוב כסף ישקול כמו ה-הבתולות. יש כאן מילה בתולות מיותרת וגם ההי. חד לגופי וחד לט"וי חייבי לוין וחד לט"וי חייבי כריתות. מסדרת את זה עכשיו הגמרא ואומרת: ורב פופם מייטם אלוה אמר כרישלוקיש לדרוש מהנערה. אומר ההוא מבא אלי לכדי אביי. תאמר אביי באה עליה ומתה. פטור מלשלם. שנאמר ונתן להביא הנערה דווקא אם הנערה עדיין נמצאת. להביא נערה ולא להביא מתה. ורישלוקיש מייטם אלוה אמר, מי אמר כרב פופם לדרוש מהבתולה. האומי בא אלה לגזיר השובו. נתניה, כסף ישקול כמוהר הבתולות. שיהיה זה כמוהר הבתולות. אצל אונס ומפתה, כתוב מפורש, אצל אונס כתוב חמישים. ואצל מפתה, לא כתוב חמישים, כתוב כסף. אז אנחנו דורשים שיהיה זה כמוהר הבתולות, ומוהר הבתולות כזה. מה כאן כסף? אף כאן כסף. ומה כאן חמישים? אף כאן חמישים. ורישלה כשנעמים מבוהליה כדי ביה למעט אבי מתה ורפא פנמיה מבוהליה לגזירו שובו ללמד חמישים כסף אלא עושה הגמרא סיכום של שתיהם ביחד שיטה קרויקטיבית שישה פסוקים נערה נערה והה של הנערה בתולה בתולות והה של הבתולות אז אנחנו אומרים מתוך השישה טרי לגופי לקשרה חד לכדאה ביה אבי נערה ולא אבי מתה, חד לגזיר השובו חמישים כסף. היה טרולי טרי, חד להטוי חייבי לאבין, וחד לרבות חייבי כריתות. Oh. הטענה של המשנה שלנו שאומר שיש קנס לממזרת ויש גם קנס לאחותו בחייבי כריתות, זה לאפוק מהאיתן לדתניאה. הוא חולק על הטענה של הברייתא, שבברייתא כתוב ולא תהיה לאישה, דורש שמעון התימלי אומר, דווקא אם זו אישה כזאת שיש בה הוויה שאפשר לקדש אותה. אבל אישה שאי אפשר לקדש אותה לא ישלם לה קנס. רבי שמעון בן בנסיה אומר, הוא לא אומר אישה שיש בה הוויה, אלא אומר אישה הראויה לקיימה, שמותר לקיים אותה. יש בהוויה, הכוונה שתפסו בה הראויה לקיימה, הכוונה שמותר להשאיר אותה תחתיו. מה נפקא מיניה ביניהם? ביניהם? מה ההבדל אם אתה אומר לא תופסים קידושין, או אתה אומר... דווקא אם שהיא מותרת או אסורה לו. לא. אמר רב זיירי ממזרת ונתינה היא כביניה. למען דאמר יש בה הוויה. עונמי יש בה הוויה. אפשר. אדם שמקדש חייבי להבין תופסים קידושים. אבל למען דאמר ראויה לקיימה. היינה ראויה לקיימה. טוב. כל זה נכון לפי המאן דאמר שסובר שתופסים קידושים בחייבי להבין. אבל לפי שיטת רבי עקיבא שאמר במסכת יבמות אין קידושין תופסין בחייבי להבין. אז גם ממזרת לא תופסים בה קידושין, מה היא בעיניי? היא כבעיניי היא אלמנה לכהן גדול. שמה? שאלמנה לכהן גדול זה שונה מאחייבי לוין הרגילים. כי סימא, רבי סימאי, דתניא רבי סימאי אומר, מן הכל עושה רבי עקיבא ממזרים, מכל אחייבי לוין, חוץ מאלמנה לכהן גדול, ששם הוא סובר שתופסים קידושין. למה? שהרי אמרה תורה לא ייקח ולא יחלל. משמע שאם הוא לקח, חילולין הוא עושה, ואין עושה ממזרים. אז אם אין ממזרים, אז גם תופסים קידושים טוב, זה רבי סימאי בדעתו של רבי עקיבא. אז לפי רבי סימאי, אם הוא אנס, אם כהן גדול אנס אלמנה, שהיא אלמנה מן האירוסין, שהיא עדיין בתולה, אז לפי שמעון התימני, זה אישה שיש בה הוויה, ישלם לה קנס. לפי רבי שמעון במנסיה, היא לא ראויה לקיימה, הוא לא ישלם לה קנס. שאת המראה הוא לשיטת רבי ישבה, שהוא סובר ברבי עקיבא, עוד יותר, שגם אין קידושין תופסין באלמנה לכהן גדול. איפה הוא אמר? דאמר, בואו ונצבח על עקיבא בן יוסף שהיה אומר, כל שאין לו ביאה בישראל, היינו כל אחד, אפילו אלמנה לכהן גדול, אבל עד זה. אז לפי זה, מה היא בעיניו? היא כבעיניו חייבי עשה, מצרי ואדומי. אדם ש... התגייר בתוך שלוש דורות, מצרי ואדומי, אסור להתרתן איתם. אבל זה איסור של עשר, זה לא איסור של להם. אז אם כן, לפי מאן אמר, שיש בה הוויה, כאן יש בהם הוויה, תופסים בהם קידושי. לפי מאן אמר, שראויה לקיימה, היא לא ראויה לקיימה. אומרת המראה, אה ניחא, אם תגיד שלרבי ישעיהו ואברה, כי להפוק, מתיימד, היא לאפוקי מיתה מידי רבי סימי כת. שרבי סימי אמר, שלדעת רבי עקיבא תופסים קידושין באלמנה, ורבי ישיבה על זה מתווכח. אבל בחייבי עשר, רבי שבב מסכים שתופסים קידושי, אז שפיר. אלא היא, אם תגיד שרבי שבב בכלל לא מתייחס לרבי סימאי. אלא ת' נפשי קמה, והוא אומר שלדעת רבי עקיבא, כל שאין לו ביאה בישראל, עוולת במזר ואפילו חייבי עשה. אז גם בחייבי מצרי ואדומי לא תופסים קידושי. אז מהי בעיניו? בעיניי? <אז> עונה <אז אז> גמרא היא כבעיניי <אז> בעולה לכהן גדול. כהן גדול יש לו איסור עשה להתחתן עם בעולה, כי כתוב כי אם בתולה מאמר ייקח אישה. פה לכולי עלמא תופסים בקידושין, אבל היא לא ראויה לקיימה. למה פה ודאי תופסים קידושין, ומה ישנה? דעה ולייעשה שאינו שווה בכל. זה עשה מיוחד לכהן גדול, הוא לא שווה בכולם. אז לכן פה תופסים קידושין. עד כאן הדיון, אז בואו נסכם. מצאנו פה שלוש דעות ברבי עקיבא. דעה אחת שרבי עקיבא אומר, אין קידושין תופסין בחייבי לוי, אבל באלמנה לכוהן גדול כן. <laughs> זה רבי סימאי. דעה שנייה רבי ישייבוב אומר שגם באלמנה לכוהן גדול לא תופסין קידושין, אבל בחייבי עשה כן. דעה שלישית, אם רבי ישייבוב דיבר בפני עצמו ולא התייחס לרבי סימאי, אין קידושין תופסין אפילו בחייבי עשה. הם שלושת הדעות ברבי עקיבא. עד כאן. داف خفتس